לך, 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 אתה לוקח!
شيخ حالك ما عرفتك ليش شو الاخبار شو صوتك شو الوضع كيف انت حبيبي كيف انت يا اخي شو ان شاء الله هذا في الجبسي هلا هسه ما ضل شيء شو انت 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 Oh!
Yeah!
Sure.
יאלי, יאלי! יאללה, לא לעמוד בלי שחקן. יאללה, מי אתה לוקח? דוד, דוד, מי אתה לוקח? מי? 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 יאללה, פתח, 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 פתח לצירים! הוא לא עובר! עזוב, עזוב! עזוב, עזוב! עזוב, עזוב! עזוב, עזוב! עזוב, עזוב! עם הסטור, עמיר! עזוב, עזוב! יאללה, עולה! עזוב! היי, עזוב! סרן, תנועה, סרן!
Ита, не на мяч смотри, а по сторонам. Ты как лунатик ходишь. Ищи место, не просто смотри. مسجلش هذا سجل اه Oh, my God.
מהר. יאללה, תעלו, הפועל, תעלו, קדימה. לך אליו, לך אליו. יאללה, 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 יאללה. כל הכבוד! לחץ, לא! לא, רציני! תמיד! רציני!
يلا بالرجوله
חזק! יאללה, גול! גול! גול!
תזכר בלם. שמור לי את! דוד! על החדרה, על החדרה! אני מתחלות.
שעה עושה חיבור, שעה. מהמחצית הראשונה שהתחילה, אתה אמיתי? אני מגיע לך, אני מגיע!
Бум-бум. הלאה, תראה איזה כדור בין גיגות! כדור! יופי, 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 לא לוותר! יבוא! אולי הפוך זה היה צריך להיות! יופי ליד! Yeah.
יונתן, טיפה החוצה, טיפה החוצה, יונתן, טיפה החוצה, תברח לו, אליי! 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 או, תברח! יפה, יונתן! יונתן! בום! יא, איזה באסה! כל הכבוד, יונתן! אני לא יודע.
יופי! Yeah.
Let's go!